רק הקופים בבן שמן, אתם יודעים, משקמים ומטפלים בקופים שנפגעו בניסויים מדעיים או עברו התעללות. בשבוע שעבר הסתיים מבצע העברה של עשרות קופים כאלה ששוקמו לשמורת טבע באפריקה. לילך סונים מדווחת. מאיר, בוא לכאן, בוא. מאיר הבבון הגיע למקלט הקופים שביער בן שמן לפני 4 שנים מקיבוץ בדרום, שם ציפה לו גורל אכזר. הוא הגיע מפינת חי שרצת להרוג אותו. הם טענו שהוא משוגע ושצריכים להרדים אותו. אנחנו כמובן התעקשנו, נעמדנו רגלינו אחוריות ודרשנו שהוא יגיע לפה. וכמו שאתם רואים, מאיר הוא אחד הבבונים הכי שקטים ורגועים שאנחנו בכלל מכירים, רחוק מלהיות קוף משוגע. ואחריו הצטרפו כל השאר. כן, מאיר לא לבד. למרות שהחוק בישראל אוסר על גידול קופים ללא היתר מיוחד, הגיעו עד היום למקלט שמנהלת דוקטור תמר פרדמן כ-200 קופים מסוגים שונים, פליטים מפינות חי, מעבדות מחקר או בתים פרטיים. הם עברו שיקום פיזי ונפשי ממושך כדי ללמוד לחיות כמו שקוף צריך. היינו משחקים משחק, היה לו מין סמיכה, הוא היה שם על הראש, מתחבר ומחכה שנתפוס אותו, והייתם שומעים את ההתרגשות ואת הצחוק שלו מתחת לסמיכה, מחכה שנתפוס אותו. עכשיו יש לו חברים אמיתיים, אנחנו כבר לא צריכים לשחק ביחד. השבוע הסתיים מבצע מורכב של המקלט, בניית בית קבע לקופים בשמורה במלאווי שבאפריקה. שם הם חיים במרחבים שמסתרעים על פני עשרות דונמים ומרגישים חופשיים כמעט לכל דבר. הם עדיין יקבלו אוכל, אכילו אותם, טפלו בהם, זאת אומרת, זה לא שהם משחררים אותם וזהו, לצערנו מאוד מאוד קשה לעשות פרויקטים של החזרה לטבע. כבר מהצהריים, שעות לפני מועד הטיסה למלא, הכנות בעיצומן והמתח בשיאו. הקופים לחוצים, הם מרגישים שמשהו הולך לקרות. זריקת הטשטוש מפחידה אבל הכרחית כדי להכניס את הקופים לארגז שבו יבלו במהלך הטיסה. על הכלום אנחנו נותנים את השם וגם מי החבר ולאיזה קבוצה הוא הכי מחובר אליהם כדי ששם לא יהיו שום טעויות. החושך כבר יורד אבל לחלק מהקופים קצת קשה להירדם. אבל בסופו של דבר כל 8 מנמנמים בשלווה, כל הדרך עד לארגז הצפוף שבו הם יבלו כמעט יממה שלמה. אבל מתוכו הם יצאו לחיים טובים יותר. חזרה לאפריקה.